נווה צדק, משהו טוב קרה פה. אתם רואים את זה? מדרחוב פתאום, אף אחד לא יכול להפריע לך, אין פה מכוניות. מסעדת פופינה, עשיתי שם ביקורת בבידוד, היה נחמד, הגיע הזמן לבוא למסעדה ממש. שלום. כן, רגע. סליחה בבקשה, אדוני. אתה יודע, זה חוזר, מה נעשה? לא חוזר ולא שום דבר, סתם חוזר, כן. נכון? כן. בוא בבקשה. תגיד לי, זה לא שובר פה? לא. זה מפחיד אותי. בבקשה שלנו. תודה. תכף, רגע. תודה. כמעט נפלתי על תהום של בקבוקים מזויפים. גם קווי דווס, גם קוויאר שחור, וגם סשימי של טולה. בא לי, אבל 188 שקל זה התקציב שלי לכל הארוחה. מה קורה פה? שלום. שלום. מה שלומך? חם לי, אתה יודע? כן. מה, המזגן עובד? עובד, אבל לאט לאט תתקרר פה. מה, זה כאילו תל אביב של אוגוסט? לגמרי. אז התפריט שלנו מורכב ממנות ראשונות. כאילו, אסור לך להוריד? דוח. אני רוצה לראות אותך לרגע. אין בעיה. שנכיר, נעים מאוד ליב. נעים מאוד, אלון. אלון, עכשיו אתה יכול להחזיר. לא ידבק חס ושלום באיזה מחלה. כן, מה? תן המלצה. אז קודם כל, אני ממש ממליץ לך גם לקחת איזה מנת ביניים. שנשאיר פה איזה 600 שקל היום? כאילו, מה? בטח. למה? לא רוצה. בשביל הטיפ. תשובה טובה. האמת ש... חם לך. אתה מזיע. אני לבוש... זה בגללי או בגלל המזגן? זה בגלל המסכה. אני יכול להציע לך את ארוחת הטעימות שלנו? לא. לא? אוקיי. רגע, אני אומר לא במבדוק בכלל. שש מנות זה יותר מדי. זה שש מנות אבל קטנות, וזה שלוש ראשונות, מנה עיקרית. מי מחליט מה המנות? המטבח. אתה יודע מה, אני הולך על זה? יאללה, אני מאוד מאוד ממליץ. אוקיי, אז זה שש מנות ב-335 שקלים. נכון. יפה. כבד אווז ובשר וחלב ביחד. תראה, כבד אווז, יש לי בעיה. ותשאל את השף, כי... כבד אווז שמגיע ממזרח אירופה, אני לא רוצה לאכול, כי זה התעללות נוראית באווז. אם זה מגיע מצרפת, מפריגו, אני אוכל. שלום. הבאתי פה לחם מחמצת, חמאה, ומטבל פלפלים מוצסים, שמן זית, הוא יכול להיות מעט חריף. אוקיי, רגע. כן. מה אני הולך לקבל? אני, כאילו, זה הפתעה? זה הפתעה, בדיוק. כאילו, הכל סופרייז? כל מנה שאני מביא, אני מסביר בדיוק מה מגיע. אוקיי. חם לי. חם. מה קורה עם המזגן? אני כבר מטפל בזה. כן, אתה יכול לטפל בזה? אני גם הולך לבדוק מה עם הקוקטייל, אולי טיפה יצנן אותך. ההפך נראה לי. לא שמעתי ולא הכרתי עוד קוקטייל שיכול לצנן אותי. ההפך. אוי, טעים. חורי. זה הקוקטייל. אוי, תפסת אותי, אני לא נוגע בלחם. זה גימלט כוסברה. איך, מה? גימלט כוסברה. גימלט כוסברה? גימלט כוסברה, בדיוק. זה כוסברה, ליים, ג'ין ותמצית הבנרו, פלפל חריף. מי הגה את הדבר הזה? מנהל הבר שלנו. הוא חי? הוא לא פה היום. מעניין למה. עיתון? כן, מאוד אוהבים, אני אישית לא אוהב כוסברה. בוא נתאים. כן, מעולה. אני שמח שקלעתי. אהבתי, כן, קלעת בול. אני הולך להביא את המנה הראשונה. יאללה, תביא כבר, אני רעב. סתם, לא רעב בכלל, אכלתי לחם. הנה המנה הראשונה. אז יש לנו פה טרטר דג ים. זה מיקס של מוסר וטונה. בפנים יש סלסה של ארטישוק ירושלמי. בואו ניתם. א', מעניין אותי מאיפה הטונה. יש לה טעם אז, בית, מנה קטנטנה, חמש מנות to go, ואני מקווה שאני אסבע גם, אבל היא מאוד טעימה. מה שלומך? טוב. אז פה יש לנו בן, עם קציצת שרימס, איול יוזו, חסה, בצל מוחמץ, בצד זה צ'יפס גזר. בצד יש חרדל שהוא מעולה. אני ממליץ לתפוס את הבן ולנגב בחרדל. תהנה. תודה. זה לא חומוס, אתם יודעים. אנחנו לא נעשה ככה. אני כאילו מרגיש במסעדת מישלן, אני אוכל מנת טעימות. יש פה הפתעות מעניינות. תקשיבו, אני עכשיו לקחתי ביס מאחת המנות.
הספגטי הכי טובות שאכלתי בחמש שנים האחרונות, ואני אוכל הרבה. וואו, לחיים. שלום. שלום, אנחנו באמצע הדרך, אתה הבנת את זה? נכון, אנחנו באמצע. ממש באמצע. תן לי תיאור לריח. אני מריח את זה כל יום, אני כבר רגיל. אז מה אתה אומר עליו? אתה יודע מה הריח של זה? שמנת, ים. זה מה שרציתי להגיד. אתה מריח ים. טוב, אני כבר מזהה מה קורה פה. כל השומרי כשרות, תעברו לסרטון הבא. אז הפיצה שלנו מושחרת עם אבץ. יש עליה קרם של שמנת וגבינת עזים, סקלופ, שרימס, בצל ירוק ושמן צ'ילי מעל. טוב, סליחה שאני כאילו, אני מדבר איתך, אבל אני חייב לאכול. למה אתה ממליץ כל הזמן? אומרים לכם כאילו, אנחנו, איך תמליצו לסועדים איך לאכול? לא איך להמליץ, יותר אנחנו לומדים על התפריט, לומדים על השתייה. אז מה אתה רוצה, שאני אקפל את זה? כן. למה? מה ההסבר? זה יותר מתאים לפיצה, הרי זה לא בצק שהוא עווה, זה בצק דק. טוב, נו בסדר, אני אקפל. כמו מין סמביץ' קטן, בסדר? לא מקפל, ברור, אבל תקשיבו, חשבתי רגע. הם בקטע, וגם אני קצת נכנס לקטע, שהם כמו מסעדת משלן, שבאים מבקרים של משלן, הם עושים תרגיל, ואני פותח תכף סטופר, אני אקח ביס, ואז אני עושה את התרגיל של משלן, אז אנחנו נראה אם הם ראויים לכוכב אולי שניים, אבל קודם ביס. רק ביסון קטן. לא תקשיבו. אני מלקק את האצבעות, כן, אתם ראיתם. באמת שאני חושב על זה, אה? גם עושה מירש. יש לי בעיה של הפרעות. מסעדת משלן שבאים המבקרים, הם לא מוכרים, הם לא מזוהים, אף אחד לא יודע מי הם. אחד הטריקים זה פשוט לקחת את זה ולהפיל את זה על הרצפה ולראות תוך כמה זמן המלצר בא ומרים לך את המפית. אופסי. תודה. תודה רבה. זהו, סיימת? לא, לא, אני עוד אוכל. אתה אוכל? הכל בסדר? כן, תודה. לקח להם דקה ועשר שניות. האמת, שני כוכבי משלן הם קיבלו כבר. לפי דעתי זה הייתה פורנוגרפיה פה עכשיו. אוי, זה קר גם. אוי, זה מריח טוב. טוב, ננקה את הידיים. חנו פיצה. הגענו למנה העיקרית. יש לנו פה סינטה שמיושנת בקוג'י. זו פטריה יפנית, טיפה מזרזת את האישון, נותנת למסר טיפה טעם הדקדק. בצד יש פולנטה פריחה. לא היא בצבע כתום, אבל הפולנטה. כי יש בה טיפה פפריקה מיושנת. אני הולך ליהנות זה בטוח, כי הריח, תשמעו, יש לכם בעיה, אתם רואים רק תמונה. ריח אתם לא מריחים. יש פה מינת טעמים רחב מאוד, אני נהנה. ברמות שהרבה זמן לא נהניתי במסעדה. אוקיי. אז יש לנו פה רביולי. הוא מעולה בריבת דלעת ואמרטו. ריבת דלעת ואמרטו? בדיוק. מעל יש פטריית מלך יער במקום הכבד אווז, שבדקתי הוא הונגרי, הוא לא מצרפת. בגלל זה לא יודע לך אותו. כאן היה אמור להיות הפואגרה. בדיוק. זה הונגרי, זאת אומרת, אני מבקש שתקנו מצרפת. אתם מבינים שאני הולך לאכול אותה עכשיו. לא רציתי את הפואגרה ההונגרי, חטפתי פה פטריה, שצריך בשבילה סכין כזה, ברור שעם פואגרה זה היה יותר טעים, אבל אם אני רואה שיש באמת התעללות קשה, לא רוצה. מנה מצטיינת בעיניי, גם עם הפטריה הזאת שנרצה להתחזות לכבד אווז. וואו, תחשיבו. ויש עוד קינוח. שלום. סליחה. כן. שש, שבע. נכון, יצא שבע. אנחנו תמיד מפנקים בקינוחים, אחרי קינוחים תמיד יש מקום. לא, אתם תמיד נותנים עוד אחד? כן. לא רק לי. במעמד הקינוח, בארוחת אימות בעיקר, אנחנו תמיד מוצאים פינוח. אוקיי, אז כאילו זה כבר לא שש מנות, זה שבע מנות הפך להיות. מה קורה פה? סופלה? אז פה יש לנו סופלה שוקולד, גלידת קרמל מלוח וגנה של שוקולד וקרמל. אני יכול להכניס את הגלידה פנימה? תכניס. ואני שופך מעל גנה של שוקולד וקרמל. יש לנו פה פחזניה,
היא ממולאת בקרם... קרקע, סליחה. ממולאת בקרם שוקולד לבן וקרם קוקוס. למטה זה קרמבל סלק. וואי. אני לא חזמין חשבון. לשלם. ולהזמין את משלן לישראל. שעה, תודה רבה לך. תודה לך. אוקיי, תקשיבו. הייתה ארוחת טעימות, 335 שקלים. הוספתי את הסן פלגרינו, 28 שקלים, ואת הקוקטייל, 56 שקלים, 400 שקל לפני שירות. אכלתי פה 7 מנות, ואני לא רוצה לחזור הביתה, אני רוצה כאילו לאכול עוד, אבל אין מקום. אני בקיצור בהתלבטות. אוכל מצטיין כזה הרבה זמן לא טעמתי. ארוחת הטעימות שכללה בסוף 7 מנות, הייתה ברמה שלא מביישת שף במסעדת שני כוכבי משלן, כן, ממש ככה. המחיר, אמנם רק לא מזמן שילמתי בתל אביב הרבה יותר על הרבה פחות, אבל עדיין המחיר גבוה יחסית. מזל טוב למסעדת פופינה, היא נכנסת להיכל הכבוד עם ציון ממש ראוי. 9 במדד שלנו.